עכשיו יותר מתמיד מעבירים את העסק לאונליין. משבר קורונה לא ישבור אותנו, אנחנו נשבור אותו. עכשיו זה הזמן לחנות אינטרנטית, מערכת מקצועית לניהול חנות אונליין לכל סוגי המוצרים. ממשיכים למכור, ובגדול, תשמישי קדושה, מארזי מתנה, מוצרי חשמל, מוצרים ייחודיים, ירקות ופירות, תחפושות, בשר, מאפים או מוצרי יוקרה. איתנו תוכלו למכור הכל, ועכשיו. התקשרו עכשיו, 072-3361-333. 072-3361-333. פליי גיא, עכשיו יותר מתמיד.